מה ההבדל בין מוצרי חלב מפוסטרים ותעשייתיים למוצרי חלב לא מפוסטרים, מלאים, בדיוק כמו שהטבע התכוון לייצר אותם? ואיך כל זה קשור לסוכרת סוג אחד ותופעות אוטואימיוניות או מחלות אוטואימיוניות מודרניות? בסרטון הזה אני פחות אתמקד במחקרים מדעיים מודרניים מהסיבה הפשוטה שאתם בטח מודעים אליה שכל מחקר תמיד יהיה לו מחקר נגדי שיסתור אותו. הסיבה לכך היא שהמדע המודרני מאוד מוטה ולא אובייקטיבי, הוא אף פעם לא אובייקטיבי. תמיד תהיה חברה שתממן את המחקר הבא כדי לתמוך באידיאולוגיה שלה, כדי שהיא תוכל להפיק מזה תועלת כלכלית. וזה יכול להיות גוף, כלכלי, פרטי, גוף מדעי או כל גוף אחר, שיש לו אינטרס בתוצאות מסוימות ממחקר מסוים. אני כן אצרף מחקר מעניין כאן בתגובות על היתרונות של צריכת חלב גולמי לא מפוסטר. אבל לעיונכם בלבד, אני יודע שחלקכם ירצו לסתור את מה שאני אומר ואולי ימצאו מחקרים אחרים וזה בשמחה, אתם יכולים להעלות אותם. הסרטון הזה, המטרה שלו היא לא לייצר ויכוח על איזה מחקר צודק או המחקר של מי צודק, אלא לדבר על בן אדם שהוא אגדה בתחום התזונה, מי שהיה קרוי גם אייזק ניוטון של התזונה, דוקטור וסטון איי פרייס. דוקטור וסטון איי פרייס, שהיה בכלל רופא שיניים מקנדה, החליט יום אחד לזנוח את העבודה שלו כרופא שיניים, לזנוח את הקליניקה שלו ולצאת למסע מסביב לעולם עם אשתו, לשבטים הכי מבודדים בעולם, שחיים חיים בלי בעיות שיניים, שזה קודם כל הייתה הסיבה שבגללה הוא יצא למסע, אבל אחר כך הוא גילה שהם חיים, חיים נטולי מחלות, בלי ניוון גופני, ומי שעובר את השלב הקריטי של הגדילה המוקדמת, של גיל הינקות ולאחר מכן הילדות וההתבגרות, חי חיים ארוכים. שומר על מס התשריר שלו, לא סובלים מסרטן באוכלוסיות האלה, לא סובלים ממחלות אוטואימיוניות ובטח לא מהשמנת יתר, השיניים שלהם גדלות באופן סימטרי ומושלם, הם חיים חיי קהילה, ניזונים מתזונה שהיא לא מעובדת בכלל, מלאה בנוטריאנטים חיוניים והכרחיים לגוף שלנו כדי לשגשג ובזה דוקטור וסטון איי פרייס היה חלוץ שהוא יצר מדע תצפיתי ולא מדע שהוא מבוקר במעבדה אלא מדע שממש אנחנו לומדים מתצפית על האנשים הכי בריאים בעולם וזה מדע אמיתי בעיניים שלי. כשבמקור דוקטור וסטון פרייס רצה להבין למה השיניים של בני השבטים המבודדים האלו סימטריות לבנות חזקות לא נרקבות ולא נושרות גם עד גיל מבוגר, הוא הבין שהשיניים הן מראה לבריאות והגוף של אותם אנשים בריא, חסין, בפני מחלות, חסון, חזק, יכול לעבוד עבודת כפיים וכמו שאמרנו הם חיים חיים נטולי מחלות, סרטן, מחלות מודרניות, מחלות אוטו-אימיוניות, בלי אוטיזם ובלי כל הבעיות של העידן המודרני. זו הייתה תגלית מדהימה שעד היום לומדים את ה... ממצאים של דוקטור וסטון פרייס, והיום יש את הקרן על שם דוקטור וסטון איי פרייס, שממשיכים להפיץ את הידע היקר הזה, להנגיש אותו לכל אחד שרוצה לקרוא, בבלוג שלהם ובכנסים שהם מארגנים. ובסרטון הזה אני רוצה להתמקד דווקא בממצאים של דוקטור וסטון פרייס, שהם עיקר הממצאים שלו היו על חלב מלא, לא מפוסטר, שכמעט כל האוכלוסיות המרוחקות שאליהן הוא הגיע צרכו ממנו בשפע. מהבקר שהם גידלו, מהפרות או מהעזים או מהכבשים של אותן אוכלוסיות. חלב שלא עובר שום התערבות ללא פסטור, שפסטור הורס את רוב הנוטריאנטים של החלב ומשאיא אותו כנוזל מעט סוכרי ודי ריק מנוטריאנטים ובלי שום התערבות, כשהם כן יצרו גבינות הם נתנו להן להיווצר עם העובד שלהם בעצמן, וככה נולדו גבינות שהיום הן הגבינות הצרפתיות השוויצריות שעדיין משמרות את אותה חוכמה עתיקה של לא להתערב בחלב ובטח שלא להרוס אותו בחימום. דוקטור וסטון פרייס הגיע גם לאבורג'ינים, גם לאינדיאנים וגם לשבטים באפריקה ולהמון שבטים מרוחקים. אני רוצה להתמקד במסע של דוקטור וסטון פרייס ואשתו לאזור שנקרא לוטשטנטל בשוויץ. באותו עמק, העם הקדום שחי שם, השוויצרים, היו בעצם תקועים בעמק די גדול בערים, בעלפים השוויצרים, והם שימרו את המסורת שלהם אלפי שנים, עד שדוקטור וסטון פרייס הגיע לשם אי שם בתחילת המאה הקודמת, תחילת המאה ה-19. דוקטור וסטון פרייס גילה שבגלל שאותם עמים, אותם הוא הצליח לבחון ולדבר איתם ולדובב אותם, חיים חיים מבודדים, ללא גישה לערים קרובות או ללא גישה לשום אמצעי אספקה של מזון, מזון מודרני, מה שהוא כינה מזון נוחות, שמבחינת דוקטור רוסטון פרייס מזון נוחות הוא הגורם העיקרי לתחלואה בעידן המודרני. זה מה ששימר את התרבויות העתיקות האלה שהם חיו באותו העמק, במקרה הזה בשוויץ, בערים בשוויץ לפחות. אלפי שנים, דורות, על, במשך דורות, במשך דורות העבירו את הידע הזה מאב לבן, מאם לבת, מאם לבן ומאב לביתו, וכך הם שימרו את החוכמה הזאת של להשתמש במה שהעמק נותן, לשתות את החלב שהכבשים שלהם נותנות, את הבשר שהעדרים שלהם מפיקים לאחר שהם יכולים להשתמש בחלב שלו, ואת הגבינות שהם יודעים לייצר בעצמם בלי שום התערבות, בלי... לתאסף חומרים מעובדים, מתועסים, כמו שהיום קורה בתעשיית הגבינות והחלב ובכלל תעשיית המזון, וככה הם חיו במשך אלפי שנים, חיים נטולי מחלות, נטולי סרטן, נטולי מחלות מודרניות. אלו היו ממצאים אדירים של דוקטור ווסטון פרייס, ועד היום הם משמשים אנשים מסביב לעולם כדי לפתור מחלות מסוימות, כמו אוטיזם, כמו אפילפסיה, בעיות של תת-תזונה. וגם טיפול במחלות אוטואימיוניות או בעיות שרירים ובטח בעיות שיניים שזו הייתה המומחיות של דוקטור וסטון פרייס הוא הבין שהשיניים צריכות את הוויטמינים המסיסים בשומן בעיקר ויטמין K, A ו-E אבל עוד הרבה נוטריאנטים הכרחיים לגוף כדי לשגשג באותן אוכלוסיות גם היו צורכים איברים פנימיים של החיה שהם ידעו שזה החלק הכי מרוכז בחיה בייחוד בזמן הקדוש שבו הנשים בשבט היו צריכות להיכנס להיריון ואחר כך להניק. אז כל האיברים הפנימיים היו מנותבים לאנשים בהיריון או לציידים שהיו צריכים אנרגיה לימים ארוכים של ציד וימים ארוכים של עבודה. זה היה המחקר התצפיתי הגאוני שדוקטור וסטון פרייס יצא אליו בעצמו ביחד עם אשתו לחקור את השבטים הכי מבודדים בעולם והכי בריאים בעולם. וזו הסיבה העיקרית שהוא נקרא אייזק ניוטון של התזונה. וכמו שאמרתי בהתחלה, לא מדובר במדע מודרני שהוא תמיד מוטה לכיוון מסוים לפי אינטרסים. מדובר במדע תצפיתי. אתם יכולים לקבל את זה או לא לקבל את זה, אבל זה מה שהוא ראה במסעות שלו לשבטים המבודדים בעולם שחיים חיים נטולי מחלות, נטולי בעיות שיניים, בשיניים שמתפתחות בסימטריה מושלמת. איך כל זה קשור למחלות אוטו-אימיוניות ולנושא שלי, סוכרת סוג אחד? בסוכרת סוג אחד יש תיאוריה שהיא עדיין לא הוכחה אבל אני חושב שיש בה מן האמת שהגוף תוקף את עצמו ברגע שהילד שגם ככה נתון למערכת חיסון מעורערת צורך חלב תעשייתי וכאן חשוב להדגיש שמדובר בחלב תעשייתי שגורם לאותן הבעיות גם בסרטון הקודם בתגובות הרבה מכם הגיבו שחלב הוא לא טוב, ואני מסכים איתכם, כשמדובר בחלב תעשייתי, זה מה שלמדנו, זה גם מה שלומדים היום בכל מיני חוגים לרפואה אלטרנטיבית, חלב הוא לא טוב כשמדובר בחלב תעשייתי. חלב תעשייתי שהחסירו ממנו את הרכיבים הכי חשובים שבו והפכו אותו לחומר שהגוף לא מכיר אבולוציונית. וזו הסיבה שהגוף יכול לתקוף את עצמו כשאנחנו צורכים חלב תעשייתי בכמויות גבוהות. וזו יכולה להיות אחת הסיבות ש... מתפתחת סוכרת סוג אחד, כמו שאני מתמודד איתה ואיזנתי אותה לחלוטין כבר למעלה מעשור ואני איתה כבר תכף 24 שנים, זו אחת התיאוריות המרכזיות שמאמינים שזו אכן הסיבה להתפתחות סוכרת סוג אחד. צריכת חלב, אז נעשה סדר, מדובר בחלב תעשייתי בהתפתחות מחלות אוטואימיוניות שמבלבל את הגוף. הוציאו מהחלב את כל הדברים הטובים שבו גידלו את אותה חיה שהפיקה את אותו חלב תעשייתי, במקום סגור, בלי שמש, נתנו לה לאכול אוכל שלא בריא לה, שהופך אותה לחיה חולה, נתנו לה לאכול אוכל מתועש, נתנו לה תוספים, נתנו לה אנטיביוטיקה, הוציאו ממנה חלב ואחר כך פסטרו אותו. אז רק תחשבו כמה זה נוגד את הטבע. בניגוד לאותם עמים שדוקטור ווסטון היי פרייס יצא לבדוק, כמו השבטים שגרים בהרים בשוויץ, שם הם הוציאו את החלב מהחיה בדיוק כמו שהוא, ואותה חיה... אכלה עשב, הייתה בשמש רוב היום, שתתה מים מהערים, מהאלפים, והייתה הכי בריאה שאפשר. חיה חולה תמיד תפיק בשר רעיל או חלב רעיל, או כל תוצר אחר שהחיה מפיקה יהיה רעיל. בדיוק כמונו בני האדם, אם אנחנו לא בריאים ויש לנו השמנת יתר ומחלות של העולם המודרני, אז גם הרקמות שלנו יהיו חולות. זה מאוד פשוט וככה זה עובד בטבע. הגוף כחומר אורגני, גם שלנו וגם של החיות וגם של הבקר, נתון לאותם חוקים ביולוגיים. ברגע שניקח חיה חולה ונפיק ממנה תוצרים, התוצרים יהיו רעילים של החיה החולה. ברגע שהחיה בריאה, נוציא תוצרים כמו חלב שאנחנו לא נוגעים בהם וללא התערבות, ללא אנטיביוטיקה, ללא תוספים מעובדים ומתועשים שמיוצרים במעבדה, ככה התוצר יהיה כמה שיותר קרוב למה שהגוף שלנו מכיר וצריך. ואנחנו כבני אדם צרכנו חלב אלפי שנים, כמו שגילה דוקטור ווסטון פרייס, לא רק בשוויץ. שבט המסאי, האינדיאנים, האבורג'ינים, השבטים באמזונס, וכל האוכלוסיות הבריאות ואלה שמהם אנחנו יכולים ללמוד איך באמת להיות קרובים לאלמנט שלנו כבני אדם. נכון שיש שינויים גנטיים ואדפטציות גנטיות, אבל פה אנחנו כבר נכנסים לאפי גנטיקה, שהאדם יכול לשנות את הגנטיקה שלו. תוך דור לפעמים, ותוך שתי דורות ושלוש דורות. אבל זה כבר נושא לסרטון הבא. הרבה אמרו על המחקרים של דוקטור ווסטון פרייס שתוחלת החיים של השבטים המבודדים היא נמוכה. וזה כבר הופרך פעמים רבות, פשוט מהסיבה שבשבטים המבודדים האלו, לפעמים חלק מהילדים מתים בשלב מוקדם יחסית. בגלל בעיות זיהומיות, בגלל כל מיני תופעות שאיתן אנחנו לא מתמודדים במערב, וזה מוריד את תוחלת החיים פשוט כי הממוצע יורד. ברגע שאותו ילד מת בגיל מאוד צעיר, כמובן שהממוצע ירד של תוחלת החיים, כי תוחלת חיים זה ממוצע. אבל מי שעובר את גיל הבגרות או גיל הנערות, מעריך חיים וחי חיים נטולי מחלות, כמו שאמרנו, נטולי כל בעיות העולם המודרני. זה מה שהיה חשוב לי היום להבהיר על חלב תעשייתי מול חלב אמיתי, כמו שאנחנו מכירים אלפי שנים. אפילו הטבעונים יסכימו שדרך הגידול של החיות, כמו שהם גדלו בשוויץ, באלפים, באותם שבטים שדוקטור ווסטון פרייס בדק, זו דרך שמטיבה עם החיה ולא גורמת לה שום סבל. וככה עשינו לפי מה שדוקטור ווסטון פרייס גילה אלפי שנים. זה העיקר בין... חלב תעשייתי לחלב אמיתי, לא מפוסטר. אני אוסיף כאן מחקר מעניין על היתרונות של חלב לא מפוסטר, למרות שמטרת הסרטון הזה היא לא להיכנס למחקר כזה מול מחקר אחר. וזו גם לא המטרה של מדע. נכון שהמדע המודרני עובד בצורה כזאת של השוואת מחקרים וסתימת פיות, אבל מדע אמיתי, המטרה שלו היא לפקפק בכל דבר, גם בממצאים שלך עצמך. בגלל זה המחקר התצפיתי של דוקטור ווסטון פרייס כל כך חזק. אז על זה רציתי לדבר איתכם היום, ניפגש בסרטונים הבאים. אני אצרף בתיאור לינק למאמר על דוקטור וסטון פרייס. מוזמנים להגיב, להגיד מה אתם אומרים, מה הניסיון שלכם עם חלב אמיתי, אם אי פעם צרכתם חלב אמיתי, בארץ יש חלב לא מפוסטר, גבינות שוויצריות וצרפתיות בעיקר, וגם גבינת פרמזן שאתם קונים בסופר תוצרת איטליה. אשמח לשמוע מכם את החוויה שלכם, מוזמנים לעשות לייק, סאבסקרייב לעמוד, תגיבו כאן בסרטון לדעתכם, ו... ניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.